מצלם. אבל עשית פירות. תעשי לו החייאה. נו, קראת אותו. סיוון. תעשי, אל תראה היסטרית בזה, את לא רוצה, זה היה ליוטיוב, צריך להעלות את זה ליוטיוב אחר כך. אני אמרתי לו בוא נשב בחדר ישיבות. ושאני אמרתי לך שאתה מנקה, אמרתי תלך בכל אם שואב אבק. מימרן, זילברמן, אתם רוצים להגיד משהו לאומה, לעשרות אלפי צופי יוטיוב, אתם מעוניינים להגיד משהו? יכול להוריד את זה באמת? כן, מימרן, יש לך איזה מסר לצופי יוטיוב שרואים את זילברמן מנקה ואותך מסתכל כמו תמיד? זילברמן עשה הכל. גם, זה כרגיל. אתה רוצה להגיד משהו, סוזן בולט, תראה את זה גם ביוטיוב. כל הכבוד לכם, אנחנו... זה היה כמו בסרטים האלה של כמו The Wolf, בספרות זולה, אחי. בוא, לא לכאן. רגע, המקלדת שלו.